פרשת השבוע, פרשת בו, יש בה עניין מאוד מהותי שאני חושב שכדאי שנלמד אותו. אני אקרא את הפסוקים הראשונים ואחרי זה ניכנס לנושא. הפרשה מתחילה כך: ויאמר השם אל משה בו אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו למען שיתי אותותי אלה בקרבו. ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים ואת אותותיי אשר שמתי בם, וידעתם כי אני השם. אז כדי להבין את הרקע וגם את ההמשך של הדברים, נחזור ונזכיר ככה. ספר שמות מתחילתו מתאר את שיעבוד וגאולת מצרים. כשמשה נשלח על ידי הקדוש ברוך הוא, כשהוא מתגלה אליו בסנה ושולח אותו למצרים, הוא מודיע לו מראש שהוא שולח אותו כדי להוציא את בני ישראל ממצרים, אבל היעד, זה שהוא שולח אותו אליו, פרעה מלך מצרים, לא ישמע לו. לא ישמע לו, הקדוש ברוך הוא אומר לו מראש, הוא לא ישמע לך. לא ישמע לכם פרעה. והתורה חוזרת ומסבירה את זה פעם אחר פעם בפרשת שמות ובערה וגם כאן, ואנחנו נראה את זה עוד פעם ועוד פעם, ש פרעה מכביד את ליבו. הוא בהתחלה בכלל מטיל ספק בכל העניין, אחר כך הדברים מתחילים להתברר והמכות מתחילות לכאוב, הוא מקבל 10 מכות. בחמש המכות הראשונות הוא מכביד את ליבו. זאת אומרת, אפילו שבפשטות נראה שההיגיון אומר, תשמע למה שמדברים איתך אחרת אתה תחטוף, הוא מכביד את ליבו. בחמשת המכות הראשונות הוא מכביד את ליבו, כמו שכתוב בפסוק. הפסוקים עצמם אומרים שפרעה הכביד את ליבו, ובחמשת המכות האחרונות כתוב שהקדוש ברוך הוא מכביד את ליבו. עכשיו, אנחנו כאן בתחילת פרשת בו, פרשת בו מתארת את שלושת המכות האחרונות. שבעת המכות הקודמות מתוארות בפרשת וערה, וכאן מפרשת בו, בתחילת פרשת בו, מתחילת הפרשה עד אמצע, מוזכרות שלושת המכות האחרונות, שזה מכת הארבה, מכת חושך ומכת בכורות. עכשיו כאן, לפני מכת הארבה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה כך: ויאמר השם אל משה בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו. עכשיו, השאלה היא למה? וכמו שאמרתי, זה לא רק עונש על כך שבחמשת המכות הראשונות הוא הכביד את ליבו, ואז לכן העונש זה שהקדוש ברוך הוא מכביד את ליבו בחמשת המכות האחרונות כדי שהוא יקבל מכות על זה. הרי מההתחלה הקדוש ברוך הוא אמר למשה, ולא ישמע עליכם פרעה. יש פה איזה תוכנית. אז כאן הדברים קצת מוסברים יותר, בואו נראה. כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו למען שיתי אותותיי אלה בקרבו. כלומר, התכלית הייתה לא רק להוציא את בני ישראל ממצרים, ולא רק להעניש את המצרים, על כך שהם העבידו את ישראל בפרך, בחומר ובלבנים. לא רק. היה פה מטרה בפני עצמה לעשות את האותות. כלומר, לעשות את המכות האלה, שכל אחת מהן כדי לעשות אותה היה צריך לשנות את הטבע, ובעצם להראות את השליטה של הקדוש ברוך הוא בטבע. וזה היה העניין. העניין היה להוכיח את שליטת הקדוש ברוך הוא בבריאה. זה הפירוש, כי אני הכבדתי את ליבו למען שיתי אותותיי אלה בקרבו. אבל כאן בא המשפט המרכזי ביותר שמסביבו יסבוב כל הנושא שלנו, כי כתוב פה עוד דבר. אני חוזר עכשיו ברצף שוב. ויאמר השם אל משה, בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו למען שיתי אותותיי אלה בקרבו, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים. וכאן הקדוש ברוך הוא מדבר למשה, והוא אומר למשה, כאשר באמצעות משה הוא בעצם פונה לכלל ישראל, למען תספר באוזני בנך ובן בנך. וכאן בעצם נמצא היסוד הבסיסי ביותר לאחד הדברים שאנחנו עושים בכל שנה ושנה, בכל העולם, כל הזמן, בכל שנה, וזה ההגדה של פסח. זה נקרא למען תספר באוזני בנך ובן בנך. סיפור יציאת מצרים, סיפור ההגדה, והגדת לבנך. זאת אומרת, זה כבר מופיע כאן, עוד לא נגמרו המכות. כאן, בפתיחה למכה השמינית. אז הקדוש ברוך הוא אומר פה, מדגיש את זה, שהמכות במצרים, 10 המכות, באו
שנקראות פה אותות, הן נקראות אותות כי הן מוכיחות את שליטת הקדוש ברוך הוא בבריאה, למען תספר באוזני בנך ובן בנך, והכוונה פה כמובן לעם ישראל, את אשר התעללתי במצרים ואת אותותיי אשר שמתי בם, וידעתם כי אני השם. שימו לב למילה הזאת, וידעתם כי אני השם. מה שאני רוצה עכשיו זה באמת לנגוע בנקודה של מהות, נקודה מאוד מהותית. היהדות בנויה על 13 עיקרים המפורסמים שהרמב״ם מנסח. כולם מכירים את ה-13 עיקרים, לפחות המושג. יש להם 13 עיקרים, 13 יסודות, שהם היסודות הפילוסופיים, היסודות המחשבתיים, העקרוניים של היהדות. אני אמנה אותם ככה במהירות, למי שלא זוכר אותם בעל פה. הן מחולקות בעצם לשלוש קבוצות, אבל הן 13 עיקרים. בואו נראה, רק אמנה אותם במהירות. היסוד הראשון מבין 13 עיקרים זה מציאות השם. היסוד השני זה ייחודיותו. אני לא אפרט אותם עכשיו, רק נזכיר אותם. היסוד השלישי זה שהוא איננו חומר, לא גוף ולא דמות הגוף. היסוד הרביעי זה שהוא מעבר לזמן, שהוא קדמון ונצחי. היסוד החמישי זה שאסור לעבוד שום גורם זולתו, איסור עבודה זרה. אלה הם חמשת היסודות הראשונים בתוך 13 היסודות, 13 העיקרים, והם עוסקות בעצם במציאות השם. ארבעת היסודות הבאים הם הנבואה, שהקדוש ברוך הוא מנבא את בני האדם, כלומר שהוא יצר קשר עם בני האדם ומסר להם מידע, זה נקרא נבואה. זה היסוד השישי. היסוד השביעי זה ולא קם בישראל נביא עוד כמשה, שמשה רבנו הוא רבם של כל הנביאים. היסוד השמיני זה שהתורה כולה מן השמיים, תורה שבכתב ותורה שבעל פה. היסוד התשיעי זה שהתורה היא נצחית ולא תשתנה לעולם. הקבוצה הזאת, קבוצה של ארבעה יסודות, אז היא קטגוריה בפני עצמה בתוך 13 היסודות, והיא מדברת על הנבואה ועל התורה משמיים. ארבעת היסודות האחרונים זה שידיעת השם מוחלטת, הוא מודע למה שקורה בעולם והוא יודע כל מה שיש, כל מה שנעשה. היסוד ה-11 זה שכר ועונש, מערכת הגמול, כלומר שיש משמעות למעשים שבני אדם עושים, יש להם בחירה. ממילא יש להם אחריות על מה שהם עושים, יש להם, הם מקבלים קרדיט במידה והם בוחרים נכון, הם מקבלים עונש במידה והם בוחרים לא נכון. שני היסודות האחרונים זה ביאת המשיח באחרית הימים, והיסוד האחרון זה תחיית המתים. ארבעת היסודות האלה, בקטגוריה כללית, אפשר לקרוא להם מערכת הגמול. שיש שכר, גם משיח ותחיית המתים, זה קשור לעניין של מערכת הגמול. אם כן, אלה הם 13 יסודות שעליהם בנויה היהדות. עוד רגע נראה למה אני מזכיר את זה כאן. עכשיו, כשמדובר על עיקרים, צריך להבין, המילה עיקר משמעותה שורש. משמעותו של המושג עיקר זה שורש. מהשורש יוצאים ענפים. יש שורש, יש ממנו גזע וענפים וענפי ענפים. התורה כולה כוללת תרי"ג פרטים, תרי"ג מצוות. כולם מחוברים לשורש או לשורשים, והשורש הזה זה השורש הבסיסי של כל המצוות כולם, זה 13 העיקרים האלה המפורסמים, שאותם ניסח הרמב״ם, שכאמור אנחנו נחלק אותם לשלוש קבוצות. מציאות השם, נבואה ותורה מן השמיים, ומערכת הגמול, שכר ועונש. עכשיו בואו נחזור לעניין של יציאת מצרים. כמו שאמרנו, משה רבנו נשלח להוציא את בני ישראל ממצרים. אם נחזור לפרשת שמות, שבו הקדוש ברוך הוא מדבר עם משה וממנה אותו, והוא בהתחלה מנסה להתחמק מהשליחות, מהמטלות שונות ומשונות, בפרק ג' בספר שמות כתוב כך, פסוק י"ח: אתה תבוא לבני ישראל, ושמעו לקוליך, הם יקשיבו לך, הם יאמינו כי יש להם מסורת שאני הבטחתי לאברהם, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול.
אני הבטחתי לרצות אותם במצרים, יש להם מסורת מיוסף, פחות יפקוד אלוקים אתכם. ממילא כשאתה תבוא ותאמר להם, הגיע הזמן הגאולה, הקדוש ברוך הוא שלח אותי לגאול אתכם, הם יאמינו לך. אז הפסוקים, בלשון הפסוק כתוב כך, ושמעו לקוליך, כלומר עם ישראל, ובאת אתה וזקני ישראל אל מלך מצרים ואמרתם אליו, השם אלוקי העברים נקרא עלינו, ואתה נלחן הדרך שלושת ימים במדבר, ונזבחה להשם אלוקינו. זה מה שתגידו לפרעה. עכשיו הקדוש ברוך הוא מודיע לו מראש, ואני ידעתי כי לא ייתן אתכם מלך מצרים להלוך ולא ביד חזקה. הוא לא ייתן לכם לצאת. כלומר הוא מודיע מראש למשה ואהרון, למשה, השליחות שלך הולכת להיכשל, הוא לא יקשיב לך. ושלחתי את ידי, אז אם ככה, מה העניין? ולא ישמע עליכם, ואני ידעתי כי לא ייתן אתכם מלך מצרים להלוך ולא ביד חזקה. ושלחתי את ידי, והיכיתי את מצרים בכל נפלאותיי אשר אעשה בקרבו, ואחרי כן ישלח אתכם. זאת אומרת, יש פה מהלך מתוכנן. אני שולח אתכם, הוא יסרב לקבל את הבקשה שלכם, אני אכה את מצרים, ואחרי שאני אכה את מצרים, הוא ישלח אתכם. אז זה פעם ראשונה שהדברים מופיעים. בהמשך, בפרק ד', בפרשת שמות, ויאמר השם אל משה, בלכתך לשוב מצרימה, ראה כל המופתים אשר שמתי בידיך ועשיתם לפני פרעה, ואני אחזק את ליבו ולא ישלח את העם. ושוב הוא חוזר ואומר לו, אני אחזק את ליבו והוא לא ישלח את העם. בסוף פרשת שמות, בפרק ה', ואחר כן, ואחר באו משה ואהרון ויאמרו אל פרעה, כה אמר השם אלוהי ישראל, שלח את עמי ויחוגו לי במדבר, ויאמר פרעה, עכשיו שימו לב, כאן נמצא ההתחלה של העניין שחשוב להדגיש אותו. משה, כמה פעמים מראש נאמר לו שפרעה לא ישמע אליהם, אבל הנה עכשיו הם באים כבר לפרעה. בואו נראה מה באמת התגובה של פרעה כשהם באים אליו. הם באים אליו ואומרים לו כך, ואחר באו משה ואהרון ויאמרו אל פרעה, כה אמר השם אלוהי ישראל, שלח את עמי ויחוגו לי במדבר. התגובה של פרעה. ויאמר פרעה, מי השם אשר אשמע בקולו לשלח את ישראל? לא ידעתי את השם וגם את ישראל לא אשלח. אז זאת באמת התגובה של פרעה, כדאי לנתח את המילים. מי השם אשר אשמע בקולו? מי השם? והוא מתייחס פה לשם השם, בעבר יצאנו לדבר הרבה מאוד על המושג שנקרא שמות השם, ההבדל בין השם י' ו' כאלוקים, לשמות האחרים. במקרה הזה אנחנו רואים, קודם כל שקדוש ברוך הוא שולח את משה ואהרון בשם השם, בשם י' ו' כ', השם אלוקי העברי, אלוהי ישראל שולח אותנו. כה אמר השם אלוהי ישראל שלח את עמי. השם אלוהי ישראל זה י' ו' כ'. ואז פרעה בתגובה לזה הוא אומר, מי השם אשר אשמע בקולו לשלח את ישראל? לא ידעתי את השם. וכאן חשוב לשים לב למילה הזאת, לא ידעתי. לא ידעתי. אני לא יודע, אבל זה לא אני לא יודע. לא שמעתי עליו, לא מכיר אותו, לא מכיר בו. לא מכיר בו. יש פה התכחשות או התנגדות לדבר הזה. לא ידעתי את השם וגם את ישראל לא אשלח. עכשיו, אתם תוכלו לשים לב בהמשך, אחרי ההדגשה הזאת, שכל המכות שבאו על פרעה, מוזכר ברבות מהן, למען תדע, למען תדע. כאשר זו תגובה לה, לא ידעתי את השם. לא ידעתי את השם. עכשיו אני רוצה להגיד פה דבר קצת חריף. צריך לדעת, אבל צריך להגיד את זה. צריך לדעת שפרעה קטן נמצא בתוך כל אחד ואחד מאיתנו. פרעה זה, הסברנו את זה בהרצאות אחרות, אני לא אחזור על זה עכשיו. פרעה, כתוב בספרי קבלה שזה צירוף של שתי מילים. פ-ר-ה. הפ-י. הראשונה של המילה פרעה והאות הראשונה של המילה פרעה זה פה והאות האחרונה זה פה ובאמצע יש רע פרע. האנטיתזה של פרעה זה משה רבנו. על משה רבנו כתוב פה אל פה אדבר בו, שזה הפה שמדבר את דבר השם. פרע זה פה שמתנגד לדבר השם, שמתנגד להשם. עכשיו בכל אדם, בעצם,
לאורך כל הדורות, לאורך כל ההיסטוריה, אצל כל בני אדם בעולם, יש איזושהי התנגדות להשם. אני רוצה להסביר, אבל למה אני מתכוון? השם ברא את המציאות. הקדוש ברוך הוא ברא את המציאות. הקדוש ברוך הוא ברא את המציאות באופן מסוים, כאשר יש לה תכלית מסוימת. עכשיו, כשהוא ברא את האדם, כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, הוא ברא אותו בצלמו כדמותו. ובצלמנו כדמותנו, זה אומר שיש משהו באדם שהוא דומה בו לאלוקים. והמשהו הזה, זה הדבר שנקרא צלם אלוקים. הצלם אלוקים נובע, יש באדם תכונה שבה הוא דומה לאלוקים, וזה שכמו שהקדוש ברוך הוא כל יכול, והוא לא מושפע או מוכתב או מנותב על ידי איזה כוח או סיבה שגורמת לו לפעול בצורה כזאת או אחרת, שהרי הוא כל יכול, הוא מקור כל המציאות. את הכוח הזה במידה מסוימת הוא נתן גם לנו, ולכן יש לכל אדם רצון להיות ריבוני ולהחליט לבד מה הוא רוצה לעשות. ולכן לכל אדם יש באופן אינסטינקטיבי, בסיסי, התנגדות שיגידו לו מה לעשות. שאף אחד לא יגיד לי מה לעשות. כי אם אני מרגיש שאני כל הזמן אומרים לי מה לעשות ואני עושה מה שאומרים לי מה לעשות, אז איפה אני? כלומר, האני שלי זה הריבונות שלי, לפחות כלפי עצמי. שאני מחליט מה אני רוצה לעשות. ולכן צריך להבין, אצל כל אדם יש תמיד התנגדות שמישהו יגיד לו מה לעשות. לא משנה מי. עכשיו, יש סיבה שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם בצורה כזו. ובעצם הגדלות של האדם זה שהאדם שמכיר את הערך, יש לו את השווי הנכון של עצמו, הוא אומר, אני מוכן לוותר על הריבונות שלי לטובת האמת. זאת גדלות. זאת אומרת, אני מזהה שאכן הריבונות שלי על עצמי היא חשובה, אבל האמת חשובה יותר. ולכן אני בעצם מתאים את הרצון שלי לרצון של האמת. אני מתאים את הרצון שלי לאמת. זה דורש כוח, זה דורש עמל, אבל אתה חייב קודם כל לזהות שיש אמת. אדם שלא מזהה אמת בעולם מחוץ לו, אז האמת זה הוא בעצמו. כלומר, צריך להיות פה אדם גדול מבחינה זו שאתה יודע להבחין שהאמת זה לא אתה. רוב האנשים בעולם לא נמצאים ברמת ההתפתחות הזאת. רוב האנשים בעולם בטוחים שהאמת זה הם. מפה נובע הקשקוש שנקרא כל אחד והאמת שלו. מזה ממש זה נובע. מזה שאנשים פשוט מרוכזים בעצמם, מסרבים לראות את התמונה הנכונה והגדולה יותר, ובטוחים שהאופן שבו הם רואים את המציאות זאת המציאות. כאילו הם קובעים את המציאות, לא המציאות קיימת בפני עצמה. זה שוב נושא שלם בפני עצמה. כשאני מזהה את ואני יודע את הערך של עצמי כיצור חכם, אינטליגנטי, ריבוני. וחוכמתי עוזרת לי לזהות שאני זה לא הכל, אלא יש משהו גדול יותר ממני. ואני רוצה לא להתאים את המציאות אליי, אלא להתאים את עצמי אל האמת. אז קודם כל, עצם ההבחנה הזאת היא כבר מדרגה. עצם זה שאתה בכלל מבין את זה, שיש אמת. הבעיה הבאה בתור היא איך מתאימים את עצמך אל האמת, לא איך מתאימים את האמת אליך. אלא איך מתאימים את עצמך אל האמת. פרעו זה היצור הזה שמרוכז בעצמו ומסרב לראות שום דבר מחוץ לעצמו. על פרעו נאמר, התנים הגדול הרובץ בתוך יאוריו, האומר לי יאורי ואני עשיתיני. יאו, אני, אין שום דבר בלעדיי. ולכן כשבאים אליו משה ואהרון ואומרים לו, השם אלוהי ישראל שלח אותנו אליך, אז הוא אומר, מי השם? לא רואה דבר כזה, אין דבר כזה. לא ידעתי את השם.
ואז בעצם יש פה תהליך שמתחיל כאן, שבו משה רבנו מראה לו את מה שהוא מסרב לראות, שיש השם, שיש דבר כזה. יש בורא לעולם, והעניין הוא שפרעו הוא לא המטרה. צריך להבין את זה. כתוב בפסוק, בספר משלי, לץ תקה ופתי יערים. לץ תקה ופתי יערים. צריך להסביר את המילים, כי בעברית המודרנית שלנו הכל השתבש, כולל המושג שנקרא ליצן. כל האנשים מכירים את הליצן החביב מפורים. ומבחינתם הוא יצור נחמד מאוד, בסך הכל יצור מאוד חיובי, נכון? מה הוא בסך הכל עושה? מצחיק אנשים. אז יש לו חוש הומור, והוא גורם לאנשים צחוקים. חיובי, נכון? תסתכלו בספר משלי, תראו ששלמה המלך, החכם מכל אדם, ממש לא אוהב את הליצן. הוא מזכיר אותו כל כמה פסוקים שם, ולדיראון עולם, לשמצה ו... מה, לשלמה המלך לא היה חוש הומור? הוא לא אהב צחוקים? אז צריך להבין, זה אחד מהשיבושים הגדולים בעברית שלנו. העברית המודרנית לקחה מילים תנכיות ויצקה להם מושגים תכנים אחרים לגמרי. זאת אומרת, זה לא לגמרי, זה הבעיה. בואו נראה, בואו נראה. מה זה באמת לץ? אני צריך לדעת שלץ, אני אומר את זה קצת חריף, רק כדי לחדד את זה ואחרי זה אסביר. ליצנות, זה, אני לא מתכוון לבדחנים ולבדרנים. אני מתכוון למה ששלמה, למה שכתוב בתנ"ך. כשכתוב בתנ"ך ובדברי חז"ל לץ, למה הכוונה? ליצנות זאת מחלת נפש. זאת מחלת נפש חסוכת מרפא כמעט. זה מחלה נוראית. בואו ננסה רגע להסביר מה זה. לזה מתכוונים. לזה מתכוון שלמה המלך, לזה מתכוונים חז"ל כשהם אומרים שכת ליצנים אינה מקבלת פני שכינה. וזה מופיע במקומות שונים, הן בחז"ל והן בתנ"ך. מה זה ליצנות? ליצנות זה מצב שלמעשה, כמו שאמרתי, זה לא לגמרי לא קשור למה שקוראים היום ליצן. רק פה מדובר על המחלה הנקראת ליצנות. ליצנות זה מצב שבו אתה לוקח דבר שהוא דבר חשוב, או דבר שאנשים חושבים שהוא חשוב, ואתה עושה ממנו צחוק. כשהמטרה שלך זה להגיע למצב שבו אנשים יפסיקו לחשוב שזה חשוב. אתה מראה להם שזה לא חשוב. עכשיו, מסביב לזה בעצם עובדת כל תעשיית הבידור. בפשטות, זה יכול להיות נחמד, כשזה נעשה ברוח טובה. עם הרבה מאוד זהירות. שהרי בדרך כלל כשאתה עושה צחוק ממישהו, אז אנשים ששומעים את הבדיחה או את הליצנות שאתה עושה ממישהו, די נהנים. מה איתו? הוא נהנה? מה לדעתך יקרה אם הוא יישב בקהל? הוא יהיה מאלה שנהנים או מאלה שקצת נעלבים? או מסמיקים? או אפילו רוצים להתאבד? אתה צריך לקחת את זה בחשבון אם אתה בן אדם. כלומר, להצחיק, אבל יש, לא בכל מחיר, יש איזה סטנדרטים, יש איזה כלים. אז לא בטוח שעולם הבידור ממש מחמיר בקריטריונים האלה. הצרה היא, הצרה בעניין של הליצנות, זה שהליצן החולה, הליצן, שכמו שאמרתי, אותה מחלת נפש שנקראת ליצנות, עניינה, לא סתם לקחת דבר חשוב, ולעשות ממנו צחוק ולראות שהוא לא חשוב, אלא לקחת כל דבר. זאת אומרת, יש בפירוש דברים שהם ממש לא חשובים. הם אפילו הפוך מחשובים. ואנשים, או בתמימותם או בטיפשותם, חושבים שזה חשוב. אז אם אתה מראה להם שהם טועים על ידי זה שאתה עושה מזה צחוק ובדיחה, אז טוב מאוד עשית, אפילו השארת להם קצת את השכל. אבל אם אתה לוקח דבר שהוא באמת חשוב, ואתה עושה ממנו צחוק, ואתה גורם לאנשים לחשוב שהוא לא חשוב, הרסת את העולם.
על הליצנות הזאת מדבר שלמה המלך הרבה מאוד בספר משלי ובכלל. על הליצנות הזאת. הגמרא אומרת ככה, כל ליצנותא אסירא בר מליצנותא דעבודה זרה. כל ליצנות אסורה, אסור לעשות צחוק משום דבר, חוץ מדבר אחד, עבודה זרה. עבודה זרה מצווה לעשות מזה צחוק, כי זה שקר, ואנשים חושבים שזה אמת. אז אם אתה עושה צחוק ומראה את השקר בדבר שאנשים שחושבים שהוא אמת כאשר הוא שקר, אז עשית דבר אמיתי. הסרת את השקר והבאת את האמת במקומה. כל יתר הדברים אסורים, כל יתר הליצנויות אסורות. טוב, למה אני מביא את כל זה? הנושא שלנו עכשיו זה לא ליצנות. אני חוזר שוב לפסוק הזה במשלי. לץ תכה ופתי יערים. אז להסביר את המילים. לץ, הכוונה היא לאותו ליצן שעושה צחוק מדברים חשובים. עכשיו, רואים וזאת מחלת נפש, חסוכת מרפא, אין דרך לרפא את הליצן. אין דרך לרפא אותו. אז מה צריך לעשות לו? להרביץ לו. לץ תכה. צריך להכאיב לו. מה התכלית של זה? זה לא ירפא אותו. אז אותו אתה לא יכול לרפא. אבל אתה צריך להבין, שאם אתה תיתן לו להביא את עצמו לידי ביטוי, בלי להפריע לו, הוא יהרוס את החברה. הוא יהרוס את כל אלה מסביב, שכל מה שהם רוצים זה רק לצחוק. זה לא מעניין אותם ממה לצחוק. הם רק רוצים good time. עכשיו אם אתה נותן לו במה, הוא יהרוס את החברה. הוא יהפוך כל דבר בעל ערך באמת לחסר ערך. לכן אם אתה מכה אותו, אז אנשים מפסיקים למחוא לו כפיים. הם מבינים שזה לא משתלם לצחוק ואחרי זה לחטוף. זה המשמעות של לץ תכה ופתי יערים. פתי זה אדם שמתפתה. זה אדם שלא לא מפעיל חוש ביקורת, הוא פשוט לא... עזבתי, לא רוצה לחשוב, תן לי להתבדר. עכשיו, אלה שוטפים להם את המוח, כל הליצנים האלה, והם גורמים נזק שלא יתואר. לכן ככה, אתה צריך להקות את הלץ, להראות לו שזה לא משתלם להשתולל, ואז הפתי יפסיק להחזיק ממנו. כי אם אתה לא מסתייג מהלץ, אז אתה גורם לפתי להיות גם כן לץ. זה המשמעות של הפשט בפסוק הזה. על הפסוק הזה כתוב במדרש ככה. לץ תכה זה פרעה. ופתי יערים זה כל מי שרואה את מה שקרה לפרעה. פרעה הוא ליצן. הוא חסר תקנה. עוד מכה ועוד מכה ועוד מכה לא יגרמו לו להפסיק להיות לץ. מה זה לץ? כמו שאמרנו, יש לו פילוסופיה. אני ואפסי עוד, לי אורי ואני עשיתיני, לא ידעתי את השם, מי השם אשר אשמע בקולו. זאת הליצנות. כי זה התכחשות לאמת, התכחשות לבורא הבריאה. אומר הקדוש ברוך הוא למשה ואהרון, תלכו לפרעה, תגידו לו שיוציא את בני ישראל ממצרים. הוא לא יסכים, כי הוא לץ. הוא לא יסכים. אז אני אכביד את ליבו, הוא יכביד את ליבו בהתחלה, אחרי זה אני אכביד את ליבו, כי אני רוצה לתת את כל הסריה. והסריה היא סריה של מכות שלפרעו לא יוכיחו שום דבר. אבל המצרים במצרים ולבני ישראל, וזה הדבר החשוב, לבני ישראל לדורות ובעצם לכל בני האדם בעולם, הם יוכיחו שיש בורא לעולם. זאת הייתה התכלית של מכות מצרים. עכשיו זה הרקע של כל הדברים, בואו עכשיו נראה את זה בתוך הפסוקים. ואחר באו משה ואהרון ויאמרו אל פרעה, כה אמר השם אלוהי ישראל, שלח את עמי ויחוגו לי במדבר. ויאמר פרעה, מי השם אשר אשמע בקולו לשלח את ישראל? לא ידעתי את השם וגם את ישראל לא אשלח. אז עכשיו בואו נראה איך זה מתקדם. אני עובר עכשיו לפרשת וערה, פרשה השנייה. בפרק ז' פסוק א', ויאמר השם אל משה, ראה נתתיך אלוהים לפרעה ואהרון אחיך יהיה נביאיך. אתה תדבר את כל אשר הצווקה ואהרון אחיך ידבר אל פרעה ושילח את בני ישראל מארצו. ואני אקשה את לב פרעה, הוא שוב חוזר ואומר לו כאן,
והרבתי את אותותיי ואת מופתיי בארץ מצרים. אני רוצה לעשות הרבה אותות. לא, הרי הקדוש ברוך הוא יכול להוציא את בני ישראל ממצרים במכה אחת. למה צריך 10? מכה אחת הוא היה עושה מכת בכורות בפעם הראשונה, או אתם יודעים מה, למה מכת בכורות? הוא יכול להרוג לא רק את הבכורים, את כל המצרים. הוא יכול לעשות את זה בשנייה. למה הוא צריך להרבות את אותותיו? כי יש פה עניין של אפקט שיהיה על הדור הזה ועל הדורות לכל ההיסטוריה. בעצם הקדוש ברוך הוא באותם 12 חודש, את מה אומרת, זה משנה, ש10 מכות מצרים ערכו 12 חודש. באותם 12 חודש הקדוש ברוך הוא התערב באופן מאוד מאוד יוצא דופן. כאשר הוא לא עשה את זה מתחילת ההיסטוריה ועד אחרית הימים בצורה הזאת, שבו הוא משנה את חוקי הטבע לעיני כל העולם. זאת אומרת, כולם היו מודעים לזה. תמיד היו ניסים, נסתרים. פה זה ניסים גלויים. זה נקרא רבות מופתי. אז זה מה שאומר לו פה. ואני אקשה את לב פרעה והרבתי את אותותיי ואת מופתיי בארץ מצרים. ולא ישמע עליכם פרעה. ונתתי את ידי במצרים. והוצאתי את צבאותיי את עמי בני ישראל מארץ מצרים בשפטים גדולים. ושימו לב למשפט הבא. וידעו מצרים כי אני השם. אותו עם מצרי, אותם מצרים שהייתה המעצמה של אותם ימים. אותם מצרים שמי שעומד בראשם אמר לא ידעתי את השם, אחרי שהם יחטפו את כל המכות הם ידעו טוב מאוד שיש השם. וידעו מצרים כי אני השם, בנתותי את ידי על מצרים והוצאתי את בני ישראל מתוכם. הלאה, בהמשך הפרק, פרק ז', פסוק י' ד', ויאמר השם אל משה, במכה הראשונה, מכת אדם, ויאמר השם אל משה, כבד לב פרעה מאלה שלח את העם, לך אל פרעה בבוקר הנה יוצא המימה וניצבת לקראתו על שפת היאור, והמטה אשר נהפך לנחש תיקח בידיך. ואמרת אליו, השם אלוהי העברים שלחני אליך לאמור, שלח את עמי ויחוגו לי ויעבדוני במדבר. והנה לא שמעת עד כה. הנה עוד פעם ההדגשה. כה אמר השם, בזאת תדע כי אני השם. עוד פעם זה כל הזמן תשובה למה שהוא אמר בהתחלה, לא ידעתי את השם. בזאת תדע כי אני השם. הנה אנוכי מכה במטה אשר בידי על המים אשר ביאור ונהפכו לדם. זאת אומרת, הוא מתחיל עכשיו את הסריה של 10 המכות, והוא אומר לו, אני הולך עכשיו בסדרה שלמה של דברים, להפוך אותך ממצב של מתכחש, ויכול להגיד, לא ידעתי, אין דבר כזה, למצב שאתה תדע. אמנם הוא לא ידע אחרי המכה הראשונה, והוא לא מתייחס פה רק למכה הראשונה, הוא מתייחס פה לכל מה שיהיה בהמשך, כן? בזאת תדע כי אני השם. הנה אנוכי מכה במטה אשר בידי, על המים אשר בים, ביאור ונהפכו לדם. שבוע ימים בערך, כל מכה, כשהייתה הפסקה של 3 שבועות, ואז בא פחות או יותר, פחות או יותר, אבל זה 12 חודש, כן, זה משנה. במכה הבאה, מכת הצפרדע, פרק ח', ויאמר משה לפרעה, התפאר אליי, אחרי שכבר באו הצפרדעים, ופרעה קרא לחרטומים, והם גם כן העלו את הצפרדעים, ובסוף הוא נחנק מרוב צפרדעים, והוא אומר למשה, תתפלל, תתפלל שהצפרדעים יסור ממני. אז אומר לו משה, ויאמר משה לפרעה, התפאר עליי, למתי יעתיר לך ולעבדיך ולעמך להחריט את הצפרדעים ממך ומבתיך רק ביאור תשארנה? ויאמר למחר. זה מאוד מעניין, תראו כמה אתה סובב. שואלים אותך, מתי אתה רוצה שזה ייפסק? במקום להגיד, לפני דקה, הוא אומר, מחר. למה? הוא רוצה לבדוק. כי אולי משה יש, אבל היא כאילו אומר לו, ומשה אומר לו מהתחלה, אתה תגיד לי, מתי שאתה רוצה. מתי שאתה רוצה, כן? אז הוא אומר לו למחר, אני מוכן לסבול עוד קצת, רק להראות לך שאתה לא צודק. למחר, ויאמר כי דבריך, למען תדע כי אין כהשם אלוקינו. תדע. שוב, אני רוצה להוכיח לך, אתה בא אליי, אני אומר לך, איזה זמן שאתה רוצה. אתה תבחר את הזמן. אתה תגיד, אני אתפלל והקדוש ברוך הוא יעשה מה שאני אומר, ותדע שיש דבר כזה השם ואין כהשם אלוהינו. במכת הברד. פרק ט', פסוק י' ג', ויאמר השם אל משה, השכם בבוקר והתייחצת בפני פרעה, ואמרת אליו, כה אמר השם אלוהי העברים, שלח את עמי ויעבדוני, כי בפעם הזאת אני שולח את כל מגפותיי אל ליבך, ובעבדיך ובעמך, בעבור תדע, כי אין כמוני בכל הארץ. שוב מוזכר פה העניין של הידיעה. כי אתה שלחתי את ידי ואח אותך ואת עמך בדבר ותיקחת מן הארץ. הוא אומר לו שוב, יכולתי להרוג אותך בשנייה, אותך ואת עמך להכות את כולכם בדבר. ואולם בעבור זאת העמדתיך, אתה יודע למה אני משאיר אותך בחיים? בעבור הראותך את כוחי, ולמען ספר שמי בכל הארץ. למען ספר שמי בכל הארץ, אין פירושו של דבר מסביר אבן עזרא שאתה תספר את שמי בכל הארץ. לא פרעה יהיה המורה, אמרנו, הוא הליצן.
כדי שיסופר וידובר בכל הארץ. ובכל הארץ מסביר עוד פעם אבן עזרא, זה לא בכל הארץ עכשיו, אלא בכל העולם לדורות. בשביל זה קיימות המכות. ויאמר השם אל משה, עכשיו אני מגיע שוב לפסוקים שאנחנו כבר בפרק י', פרשת בו, פרשת השבוע. ויאמר השם אל משה, בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו. כבר זה המכה השמינית. זה כבר שלושת המכות האחרונות, זאת אומרת, בחמשת המכות האחרונות הוא כבר בעצמו כבר לא מכביד את ליבו, הקדוש ברוך הוא מכביד את ליבו רק כדי להראות עוד אות ועוד מופת, ובהמשך נראה למה, מה היה התכלית של עשרת המכות, בשביל מה באו עשר מכות. ויאמר השם אל משה, בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו ואת עבודיו, ואת לב עבדיו, למען שיתי אותותי אלה בקרבו, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך, הכוונה היא, כמו שאמרנו, הגדה של פסח, והגעת לבנך, את אשר התעללתי במצרים ואת אותותי אשר שמתי בם, וידעתם כי אני השם. ועכשיו הוא מדבר אל עם ישראל, וידעתם כי אני השם. עכשיו שוב אני רוצה לעשות פה איזו תחתה מסוימת, כדי להסביר את העיקרון של המציאות שבה אנחנו נמצאים. הדור שיצא ממצרים ראה אותות ומופתים. עשרת מכות מצרים, קריאת ים סוף, מעמד הר סיני, 40 שנה במדבר. אנחנו חיים הרבה הרבה זמן אחר כך. 3,300 שנה חלפו. ויש הרבה מאוד יהודים ששמרו מההורים שלהם כל מיני דברים. על עם ישראל, ועל המורשת שלו, ועל התורה, ומציינים את פסח ושבועות וסוכות, והגדות של פסח. אבל הדברים נשמעים להם בתור דברים שעוברים, כסיפור. ולכן יש הרבה מאוד יהודים היום, שבמקרה הטוב הם מאמינים. אבל קשה מאוד להגיד שהם יודעים. הדברים הכתובים פה בתחילת פרשת בו, הפסוקים האלה, שוב, אני רוצה להדגיש את הרעיון שמופיע פה ברמה, מה הקדוש ברוך הוא פה אומר? הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אני עושה עכשיו את האותות והמופתים האלה, למען תספר באוזני בנך ובן בנך, כאמור, איך אנחנו יודעים? שמענו מהורינו, והורינו מהוריהם, והוריהם מהוריהם, עד הדור שיצא ממצרים. אנחנו בכל פסח ופסח מספרים את ההגדה לילדים, ומזכירים את עשר מכות מצרים, נכון? דצח, אדש, באחיו, דם צפרדע כינים הרוב, וכן הלאה. עשר מכות מצרים, אנחנו מעבירים את זה מדור. עכשיו, אנחנו צריכים להבין מה המשמעות של זה. מה שקרה בעשר מכות מצרים זה שהוכח שהקדוש ברוך הוא האלוקים. הוא בורא הבריאה. כל אחת מעשר מכות מצרים, כדי לעשות אותה, היה צריך לשנות את הטבע. רק מי שברא את הטבע ואת חוקי הטבע יכול לשנות את חוקי הטבע. ולכן, התכלית הייתה זה שעם ישראל שראה את המכות שהמצרים קיבלו, זה הפתי יערים. הלץ תקה זה מצרים והמצרים. הפתי יערים זה עם ישראל. יערים הכוונה יתבונן בדבר ויבין ויגיע למסקנה שיש בורא לעולם. עכשיו, ברגע שאנחנו מקבלים את האינפורמציה הזאת, מאנשים מאוד אמינים עלינו, ההורים שלנו. אנחנו קיבלנו את זה מהורינו, והורינו מהוריהם, והוריהם מהוריהם, והוריהם מהוריהם, עד הדור שיצא ממצרים. יש לנו עדות שעוברת מדור לדור. זה בדיוק מה שכתוב פה, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, בשביל זה אני עושה את זה. למען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים ואת אותותיי אשר שמתי בם, וידעתם כי אני השם. וידעתם לדורות. היהדות זאת לא אמונה, זאת ידיעה. זה דבר שעובר מדור לדור בעדות, שעוברת בעשרות אלפי שלשלאות של כל המשפחות ישראל, בכל ההיסטוריה, בכל הדורות. זה עובר מדור לדור לדור לדור, והתכלית של הדבר הזה זה ידיעה. וידעתם כי אני השם. בהמשך הפרשה, הקדוש ברוך הוא שוב, בפרק י"א, אומר למשה, ויאמר השם אל משה, לא ישמע אליכם פרעה, למען רבות מופתי בארץ מצרים. הוא חוזר על זה עוד פעם.
ומשה ואהרון עשו את כל המופתים האלה לפני פרעה, ויחזק השם את פרעה ולא שילח את בני ישראל מארצו, כי עוד לא נגמר כל, עוד לא נגמרה כל הסריה. ובאמת אחד הדברים המאוד מופלאים, שלעצמו דורש הרבה יותר זמן ממה שיש לנו עכשיו להתייחס בו, אליו, אבל אני רק אזכיר אותו, זה קטע מאוד מעניין שנמצא בפרשת ויתחנן בספר דברים, בפרק ד'. יש שם נבואה. הנבואה הזאת מדברת עלינו, על הדור שלנו. תזכרו, ספר דברים פרק ד' נכתב על ידי משה רבנו בסוף 40 שנה במדבר, והוא מדבר על אחרית הימים. בואו תראו את הקטע, הוא אומר ככה, בצר לך. כך כתוב בתורה בספר דברים פרשת ויתחנן, פרק ד' פסוק ל'. בצר לך, ומצאוך כל הדברים האלה, באחרית הימים. באחרית הימים. ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. יש כאן נבואה שבאחרית הימים עם ישראל יחזור בתשובה. בצר לך, ומצאוך כל הדברים האלה באחרית הימים, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. כי אל רחום השם אלוהיך, לא ירפך ולא ישחיתך, ולא ישכח את ברית אבותיך אשר נשבע להם. זאת אומרת, הוא מדבר כאן, בפסוקים שלפני מדובר על צרות, מדובר על גלות, מדובר על מצב שעם ישראל לא שומע מה שצריך וסובל את כל העונשים שכתובים בתורה. ותוך כדי התוכחה שמשה מוכיח את עם ישראל אז, הוא אומר את הדברים האלה. שכשיקרו לך כל הדברים האלה, בצר לך, כשיהיה לך צרות, ומצאו לך כל הדברים האלה, כל נבואות התוכחה שמופיעות בתורה, יבואו עליך. כלומר, אתה תהיה אחרי שניסית את השם, ניסית להתחכם, וחטפת על זה, ובאו עליך כל הצרות. וכאן הוא נותן נבואת נחמה לאחרית הימים, שבאחרית הימים, עם ישראל יחזור בתשובה. למה עם ישראל יחזור בתשובה? מתוך רחמי שמיים. הקדוש ברוך הוא ירחם עלינו ויגרום לנו לחזור בתשובה. בואו נראה עוד פעם. בצר לך, ומצאו לך כל הדברים האלה באחרית הימים, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. כי אל רחום השם אלוקיך, לא ירפך ולא ישחיתך. כלומר, בפשטות, למה שעם ישראל יחזור בתשובה? ככל שיעבור הזמן, פחות יהודים ירצו להישאר קשורים ליהדות, ויעזבו. אז כתוב ככה, שהקדוש ברוך הוא מרחם עלינו, והוא לא רוצה שאנחנו ניכחד בתור עם, ומרחמיו הוא יגרום לנו לחזור בתשובה. בגלל מה? בגלל ברית אבותיך, אברהם, יצחק ויעקב, אשר נשבע להם. שוב, כי אל רחום השם אלוקיך, לא ירפך ולא ישחיתך, הוא לא ייתן לך להישחט ולהיעלם, ולא ישכח את ברית אבותיך אשר נשבע להם. וכאן הוא כותב דבר מדהים. התורה כותבת לנו כאן איך יתרחש תהליך הגאולה תהליך התשובה באחרית הימים. זה דבר מאוד מעניין. תראו מה כתוב כאן. כי שאל נא לימים ראשונים אשר היו לפניך. למין היום אשר ברא אלוהים אדם על הארץ ולמקצה השמיים ועד קצה השמיים. הוא אומר ככה, התהליך של התשובה באחרית הימים אצל רוב עם ישראל יהיה באופן הבא. הם כבר יהיו המון המון שנים אחרי המאורעות. וחלק מהם יתנתקו מהיהדות. ואז הקדוש ברוך הוא יעורר רוח של שאלות. פתאום היהודי ישאל את עצמו, מי אני? מה המשמעות של זה שההורים שלי היו יהודים? למה סבלנו כל כך הרבה שנים? למה שונאים אותנו? הוא ישאל שאלות. כלומר, התהליך של התשובה יתחיל מזה שיהודים יתחילו לשאול שאלות. עכשיו, הקדוש ברוך הוא אומר לנו בתורה, מהי שאלת מיליון הדולר? מהי שאלת השאלות שצריך לשאול, ואם תשאל אותה נכון, ותגיע בכנות לרצון להבין את התשובה, תחזור בתשובה. הנה, כתוב פה מפורש. כי שאלת על ימים ראשונים אשר יהיו לפניך, למין היום אשר ברא אלוהים אדם על הארץ, ומקצה השמיים וקצה השמיים. תעשה מחקר. מבריאת האדם, כלומר, מששת ימי בראשית, מתחילת ההיסטוריה של העולם, ומקצה לקצה, מקצה השמיים וקצה השמיים, לכל המקומות שאתה יכול להגיע. תשאל את השאלה הבאה. הנהיה כדבר הגדול הזה או הנשמע כמור? האם היה דבר כזה? יש דבר כזה, דבר מסוים, שאם הוא היה, זהו, זאת ההוכחה שהכל אמת. אבל האם באמת היה דבר כזה?
והוא אומר לך שאתה תשאל את השאלה, עוד מעט נסביר מה זה הדבר הזה. הוא אומר, אתה צריך לברר על דבר מסוים, האם הוא היה או לא היה. וכשאתה תשאל ותחקור בצורה מדוקדקת מתחילת ההיסטוריה, מאז בריאת האדם, מאז שלט ימי בראשית, עד ימיך, הוא מדבר פה על אחרית הימים, מקצה העולם ועד קצהו, תראה שלא היה דבר כזה. לא היה דבר כמו הדבר הגדול הזה. מהו הדבר הגדול הזה? שאתה צריך לברר, ואם תברר שהוא היה, וואו, ותראה שאין דבר כזה. הנה הדבר. כי שאלנה לימים ראשונים אשר היו לפניך למין היום אשר ברא אלוהים אדם על הארץ ומקצה השמיים ועד קצה השמיים, הנהיה כדבר הגדול הזה או הנשמע כמוהו. מהו הדבר הגדול? השמע עם, כל אלוהים מדבר מתוך האש כאשר שמעת אתה ויחי. האם עם שלם, לא אדם בודד באמצע הלילה בחושך שאף אחד לא רואה. עם שלם. ראה התגלות של אלוקים. כולם מדברים אלוקים, אלוקים, איפה יש דבר כזה? לא רואים אותו. אז מישהו סיפר שהוא ראה בחלום. נו, באמת. אבל האם באמת יש איזה סיפור סולידי כזה? האם מדובר על קבוצה גדולה של אנשים? עם שלם? כאשר שמעת אתה, ויחי? כי אם תשמע, כן, היה סיפור כזה. מיליון אנשים ראו את אלוקים במדבר נבדה לפני שבועיים. כולם מתו. נו. או לפני שנתה, או לפני 20 שנה, או לפני 200 שנה, והם מתו. השמע עם, כל אלוהים מדבר מתוך אש כאשר שמעת אתה, ויחי. דיינו, והוא חי כדי לתשאל אותו, כדי לברר איתו את הדברים האלה. אבל זה לא לבד הדבר הגדול. הדבר הגדול כולל עוד דבר. השמע עם כל אלוהים מדבר מתוך אש כאשר שמעת אתה, ויחי. או הניסה אלוהים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי במסות, באותות ובמופתים ובמלחמה וביד חזקה ובזרוע נטויה ובמוראים גדולים ככל אשר עשה לכם השם אלוהיכם במצרים לעיניך. וכאן הוא משלב את 10 מכות מצרים, קריאת ים סוף ומעמד הר סיני. והוא אומר, אין דבר כזה, לא תשמע על דבר כזה בכל העולם כולו. הוא מבטיח שאתה תשב שם באחרית הימים, אם תבדוק את ההיסטוריה, תבדוק את כל הדתות, תבדוק את כל המסורות ואת כל מה שיש, כל התרבויות כולם, לא תמצא סיפור כזה שכוח שיצר את המציאות או אלוקים התגלה ועשה אותות ומופתים שיש בהם שינוי הטבע והוציא גוי מקרב גוי. אין, לא היה דבר כזה. כלומר, היה רק אחד. היה רק אירוע אחד כזה. מה שקרה לכם, לעם ישראל. הוא מבטיח לנו שיהיו דתות נוספות בעולם. וכולם ידברו, אבל אף אחד לא יגיד דבר דומה לזה בכלל. שהמוני אנשים היו וראו והעבירו את זה במסורת מדור לדור לדור, וזה נעשה לעיניהם. לא סיפרו להם שזה קרה למישהו אחר, זה קרה להם. ולכן המסקנה שמה, הפסוק הבא, אתה הוראת לדעת כי השם הוא אלוהים אין עוד מלבדו. אני מדגיש פה את המילה לדעת. עכשיו, למי הוא מדבר? לזה שישב באחרית הימים. בצר לך ומצאו לך כל הדברים האלה באחרית הימים. הוא אומר לך שהדרך באחרית הימים לדעת, לא להאמין, לדעת, זה לברר שהאירועים כפי שהם מתוארים בתורה, שמיליונים של אנשים, 600 אלף משפחות, 600 אלף גברים מגיל 20 עד גיל 60, במספר הזה נשים, כלומר 600 אלף משפחות לפחות. בכל משפחה יש יותר מילד וחצי וכלב, לפחות 10 ילדים, כי בני ישראל פרו וישרצו וירבו ויעצמו, נכון? אז זה 6 מיליון לפחות, לפחות אם לא יותר. היו עבדים במצרים, והמצרים לא רצו לשחרר אותם, והקדוש ברוך הוא הרס את מצרים ב-10 מכות מצרים, והוציא אותם בשינוי הטבע, וקרא להם את הים, והם הלכו בים ביבשה, וכל המצרים טבעו בים, והם ראו את מעמד, במעמד הר סיני, שמעו כל אלוהים מדבר, פנים בפנים דיבר השם עמכם בהר מתוך האש. לא היה דבר כזה, לא יהיה דבר כזה. השאלה שאתה צריך לברר, כי שאלנו על ימים ראשונים, זאת השאלה. תברר! ואני רוצה להגיד לכם, אני כבר הרבה שנים באופן אישי, קרוב לשלושה עשורים, מרצה בערכים, ואגודת ערכים היא אגודה שהוקמה בדיוק מסביב לעיקרון הזה. להוכיח את אמיתות התורה.
להוכיח את מציאות השם, להוכיח את העיקרון שהתורה כולה, תורה שבכתב ותורה שבעל פה על כל פרטיה ניתנו משמיים, ובעצם את כל, להוכיח את זה מבחינה לוגית, מבחינה היסטורית, מבחינת ניתוח הפסוקים, מבחינת ניתוח איכות האינפורמציה שנמצאת בתורה, והכל בנוי מסביב לפסוקים האלה, של יהודים שחיים הרבה מאוד במרחק עצום מהזמן שבו המאורעות קרו, והתורה כבר מתווה לנו את הדרך של איך לברר את האמת. זה מה שכתוב כאן, ולכן אנחנו צריכים לדעת, אנחנו מחויבים לדעת שיש בורא לעולם. לא להאמין. היהדות היא איננה אמונה עיוורת כמו כל הדתות האחרות. אל תשאל שאלות, תאמין וזהו, אין דבר כזה ביהדות. היהדות לא מצווה להאמין, היהדות מחייבת לדעת, ויש דרך לדעת, והדרך היא... הדרך שבה הקדוש ברוך הוא הראה לפרעה. הוא בעצמו לא רצה לדעת. להצטקה, אבל פתי הערים. והוא כל הזמן חוזר ומדגיש את זה בכל הפרשיות האלה. למען תדע, למען תדע, למען תדע. בסוף התורה, הפסוקים האחרונים בתורה, מתארים, בחמישה חומשי תורה, בספר דברים, מתארים את סיכום חייו של משה רבנו. פטירת משה, שימו לב לשני הפסוקים האחרונים. שלושת הפסוקים האחרונים. ולא קם נביא עוד בישראל כמשה, אשר ידעו השם פנים אל פנים. מה מוזכר? כסיכום, כאילו הספד למשה רבנו, הוא נפטר. מה... כביכול חורטים על קברו, על המצבה שלו. אז הנה הפסוקים. ולא קם נביא עוד בישראל כמשה אשר ידעו השם פנים אל פנים. לכל האותות והמופתים אשר שלחו השם לעשות בארץ מצרים, לפרעה ולכל עבדיו ולכל ארצו, ולכל היד החזקה ולכל המורה הגדול אשר עשה משה לעיני כל ישראל. זהו, אלה המילים האחרונות בתורה. ומה שחשוב להדגיש פה זה לעיני כל ישראל. האותות והמופתים לעיני כל ישראל. אותות ומופתים למה? למציאות השם ולכל 13 העיקרים שהזכרתי אותם בתחילת הדברים. על זה מדובר. זה מה שעשה משה בעולם. משה היה שליח האלוקים להוכיח לעם ישראל ולעולם כולו שיש בורא לעולם. ושהוא מנהל את הבריאה. אני אנסה, אני לא יודע כמה זמן יאפשר לנו הזמן, אבל אנחנו נמצא אותו עד לרגע האחרון, ללמוד איתכם קטע מאוד מאוד חשוב בדבריו של הרמב"ן. הרמב"ן, כאן בפרשה שלנו, בפרק י' ג', פסוק ד' ז', סוף הפרשה, סוף פרשת בו, אומר פה כמה דברים מאוד מאוד מהותיים, שהם בעצם סיכום של כל מה שאמרנו עד עכשיו. ואתה אומר לך כלל, לשון הרמב"ן, ואתה אומר לך כלל בטעם מצוות רבות. הוא מתכוון לזה שכל אחד מאיתנו יודע, הרבה מאוד מצוות שאנחנו עושים הם זכר ליציאת מצרים. נכון? יושבים בסוכה, זכר ליציאת מצרים. אוכלים מצה, זכר ליציאת מצרים. שבת, זכר ליציאת מצרים. הרבה מאוד דברים, זכר ליציאת מצרים. אז הוא מסביר. ואתה אומר לך כלל בתא המצוות רבות. הנה, מעט היות עבודה זרה בעולם, מימי אנוש. שזה הדור השלישי, אדם שט אנוש, מימי אנוש. החלו הדעות להשתבש באמונה. אנשים התחילו להתבלבל. עכשיו נדבר פה על סוגים שונים של שיבוש הדעות. מהם כופרים בעיקר. ואומרים כי העולם קדמון. כלומר אין בורא שברא אותו. כי חשו בהשם ויאמרו לא הוא. אין דבר כזה. אין אלוקים. ממש זה כפירה בעיקר. אין אלוקים. ומהם מכחישים בידיעתו הפרטית. הם אומרים יש אלוקים, אבל הוא לא מתעניין במה שקורה. יש אגב אנשים כאלה גם היום. זה לא פעם. יש אנשים כאלה גם היום. יש כאלה שבכלל אומרים אין דבר כזה. ממש פרעה מוחלט כזה. לא ידעתי את השם, לא מעניין אותי. אין דבר כזה. יש כאלה שאומרים יש בורא לעולם, בסך הכל העולם מדי מתוחכם מכדי שהוא יעשה לבד, אבל... מי אמר שהוא קשור למה שקורה פה? אז זה הסוג השני של הכפירה. הסוג הראשון של הכפירה זה התכחשות מוחלטת לעצם קיומו של אלוקים. ההתכחשות השנייה היא שמכחישים בידיעתו הפרטית ויאמרו איכה ידע אל ויש דעה בעליון. האם בכלל הוא מתעניין במה שקורה כאן? ומהם שיודו בידיעה ומכחישים בהשגחה.
כלומר, הם מודים שיש בורא לעולם, הם מודים שהוא יודע מה שקורה, אבל הם אומרים, המעשים שבני אדם עושים הם לא בעלי משמעות. ואין השגחה על מה שנקרא, מה שנעשה כאן. כל אחד יעשה מה שהוא רוצה, ומה שיקרה לו זה עניין של מקרה וגורל עיוור, ואין שום השגחה ושום הכוונה. אז אלה הם שלושת סוגי הכפירה. עוד פעם, התכחשות לעצם היותו של בורא לעולם, הסכמה, הכפירה השנייה, יש בורא לעולם, אבל הוא לא יודע, לא מתעניין במה שקורה בעולם. סוג הכפירה השלישי, יש אלוקים, הוא ברא את העולם, הוא יודע כל מה שיש, אבל אין השגחה, הוא לא משגיח על מה שקורה בעולם. כלומר, אין מערכת גמול ומשמעות למעשים שבני אדם עושים, ואין אדם טוב שמקבל תגמול טוב על מעשיו, או אדם רע שמקבל עונש על מעשיו. זה סוג הכפירה השלישי. אז אלה הסוג הכופרים השלישי, ומהם שיודו בידיעה ומכחישים בהשגחה, ויעשו אדם כדגי הים שלא ישגיח האל בהם, ואין עמהם עונש או שכר. יאמרו, עזב השם את הארץ. אז אלה הם שלושת סוגי השיבוש בדעות. עכשיו הוא מסביר, וכאשר ירצה האלוהים בעידה או ביחיד, ויעשה עמהם מופת בשינוי מנהגו של עולם וטבעו, יתברר לכל ביטול הדעות הללו כולם. זאת אומרת, הרי אם באמת או חלילה אין אלוקים, או יש אלוקים אבל הוא לא יודע מה קורה, או יש אלוקים והוא יודע מה קורה אבל אין השגחה, אז לא ייתכן מצב מהסוג שבו הקדוש ברוך הוא רוצה בטובתו של עם מסוים, והוא כתוצאה מזה משנה את הטבע בשבילו. אם דבר כזה יקרה, זה יוכיח שכל שלושת התפיסות האלה הן לא נכונות. זה מה שהוא אומר כאן. וכאשר ירצה האלוקים בעידה, כלומר בקבוצה של אנשים, או ביחיד, ויעשה עמהם מופת בשינוי מנהגו של עולם וטבעו, שינוי הטבע, כן? יתברר לכל ביטול הדעות הללו כולם, איך זה מוכיח? כי המופת הנפלא, ברגע שקורה דבר שהוא מנוגד לחוקי הטבע, זה נקרא מופת, אות, מופת. נפלא, כלומר שהוא מעבר, הוא פלא, הוא מעל יכולת ההבנה שלנו לפי חוקי הטבע, זה מורה שיש לעולם אלוה מחדשו, ויודע, הוא משגיח ויכול. רואים פה עכשיו ארבעה דברים, שיש בורא, שהוא ברא את העולם, שהעולם לא נוצר במקרה, אלא יש בורא שברא אותו, והוא יודע מה שקורה, והוא גם משגיח והוא גם יכול, הוא יכול, זאת אומרת הוא שולט בחוקי הטבע. וכאשר יהיה המופת ההוא נגזר תחילה מפי נביא, אם לפני שהדבר הזה קורה, מגיע אדם ואומר, אלוקים אמר לי שהוא הולך לעשות את זה, מה יתברר עוד? יתברר ממנו עוד אמיתת הנבואה. יתברר מזה גם היסוד, שבאמת יש דבר שנקרא נבואה, שהרי היה פה עד מישהו שידע את זה קודם, וזה אכן קרה. כי ידבר אלוהים אל האדם, ויגלה סודו אל עבדיו הנביאים, ותתקיים עם זה התורה כולה. עכשיו, את הדברים האלה הוא אומר כאן בפרשת בו. אני מדלג רגע לפרשת יתרו, עשרת הדיברות. שמה הרמב"ן על המילים אנוכי השם אלוקיך אומר כך. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתי לך מארץ מצרים. הדיבור הזה אומר הרמב"ן מצוות עשה. אמר אנוכי השם יורה ויצווה אותם שידעו ויאמינו כי יש השם. והוא אלוהים להם. כלומר הווה קדמון. כלומר, הוא היה, הווה ויהיה, מאיתו היה הכל בחפץ ויכולת. הוא עשה את הכל ברצונו, ויש לו את היכולת לעשות הכל, והוא אלוהים להם, שחייבים לעבוד אותו. ואמר אשר אנוכי אשר הוצאתי מארץ מצרים, כי הוצאתם משם תורה על המציאות ועל החפץ. כלומר, כשהוא מצווה אותנו באנוכי השם אלוקיך, זה לדעת מה, שיש בורא לעולם. איך אתם יודעים את זה? כי אני הוצאתי אתכם ממצרים. זה שאני מוצאתי אתכם ממצרים, אומר אלוקים, זה מראה שאני חפץ בכם, ואני גם פועל כדי שאתם תצאו בניגוד לטבע. כי בידיעה ובהשגחה ממנו יצאנו משם. בלי זה זה לא היה קורה. אז כל הדברים האלה מוכיחים את מציאות האלוקים, את הרצון האלוקי, את הידיעה, ההשגחה והיכולת. וגם תורה על החידוש. כי אם קדמו את העולם, לא ישתנה דבר מטבעו. עוד עיקרון אחד הוא מראה, הוא אומר פה, מזה גם מתבררת מציאות האלוקים כבורא העולם.
שהרי עוד פעם, רק מי שברא את העולם ואת חוקי הטבע, הוא ברצונו יכול לשנות אותם. לכן יציאת מצרים מוכיחה על בריאת העולם. ולכן בקידוש בליל שבת אנחנו אומרים, זכר ליציאת מצרים, זכר למעשה בראשית. כי יציאת מצרים היא הוכחה שהבורא ברא את הבריאה. כי רק מי שברא את הטבע יכול לשנות אותו כמו שהוא רוצה לפי רצונו. ותורה על היכולת ותורה על הייחוד. כמו שאמר לאל, בעבור תדע כי אין כמוני בכל הארץ. וזה טעם, וזה פירוש, וזה ההסבר באמת למה כתוב שם, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך. למה הוא אומר להם את זה? הוצאתיך, כי הוא מדבר אליהם. כי הם היודעים ועדים בכל אלה. הוא מדבר פה עוד פעם על הידיעה. אתם יודעים, אתם ראיתם בעצמכם את 10 מכות מצרים, נכון? מתי נתנו 10 הדיברות? 50 יום אחרי מכת בכורות. זאת אומרת, האנשים שנכחו שם בזמן מעמד הר סיני, ראו את 10 מכות מצרים ואת קריעת ים סוף, וממילא הם נמצאים ברמת ידיעה. ברמת ידיעה. רבנו בחיי, תלמידו של הרמב"ן, מבאר את הדברים האלה יותר, והוא מוסיף כמה דברים מאוד יסודיים. בואו נראה שוב כמה נספיק, ננסה לקרוא את זה. אשר הוצאתיך מארץ מצרים, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, כדי לתת מופת על אלוהותו וקבלת מלכותו מכל מה שראו בעיניהם והם יכולים להעיד עליו. כלומר, הוא מדבר אליהם בתור עדים. והכוונה לומר, חייבים אתם לי שתקבלו אלוהותי עליכם ממה שראיתם בעיניכם האותות והמופתים הנכללים ביציאת מצרים. ומפני זה לא נאמר, אנוכי השם אלוקיך אשר בראתי את השמיים ואת הארץ. כי זה לא ראו בעיניהם. ורצה להביא להם ראיה על האלוהות ממה שראו הם בעצמם בעיניהם. ועוד, כי ההוצאה מארץ מצרים כוללת בריאת העולם. כוללת את הוכחה על בריאת העולם. שהניסים הנמשכים אחר ההוצאה הזאת ממצרים הם רבים. וממה שנשתנה הטבע בהם יתבאר מזה חידוש העולם. כי עם הקדמות לא ישתנה דבר מטבעו כלל. אם העולם חלילה הוא קדמון ואין בורא שברא אותו, אז חוקי הטבע לא ישתנו אף פעם, אין שום אפשרות שהם ישתנו. עצם זה שהקדוש ברוך הוא משנה את חוקי הטבע, זה מוכיח שהוא ברא את העולם. ומפני זה אמר, אשר הוצאתיך, כי בוודאי הייתה הוצאה מורה על החידוש ועל ההשגחה ועל היכולת. על החידוש הכוונה היא על בריאת העולם וזה שהוא לא קדמון. על ההשגחה, שהרי הוא משגיח ואומר, אני מוציא אותה ממצרים. ועל היכולת, על העובדה שהוא יכל לבצע את זה. שתקבלו עליהם אלוהותי ומלכותי, ושאהיה לכם לאלוהים ואדון עליכם, ושתעבדוני אתם, ותהיו עבדים לי כשם שהוצאתי אתכם מבית עבדים, מבית המצרים שהייתם עבדים להם. ולכן יאמר הכתוב במופתים, למען תדע כי אני השם בקרב הארץ, להורות על ההשגחה. עכשיו הוא מביא פה כמה וכמה דברים. במקומות שונים, הקדוש ברוך הוא בעשרת המכות אומר לפרעה, למען תדע כי אני השם בקרב הארץ. מה זה אומר? מה זה אני השם בקרב הארץ? להורות על ההשגחה. כלומר, אני מעורב במה שקורה בארץ. אני השם בקרב הארץ, אני מודע ומשגיח על מה שקורה בארץ. להורות על ההשגחה, כי לא עזב אותה למקרים כדעתם של הכופרים. ואמר, למען תדע כי להשם הארץ, להורות על החידוש. להשם הארץ, כלומר, הוא אדוני הארץ. הוא זה שיצר את המציאות. אז זה פסוק אחר. למען תדע כי להשם הארץ. כי הם שלו, שברם מאין. ואמר בעבור תדע כי אין כמוני בכל הארץ, זה עוד פסוק, אין כמוני בכל הארץ, להורות על היכולת שהוא השליט בכל ואין מעכב על ידו. אין כמוני בכל הארץ, כלומר אין מי שיכול למנוע ממני לעשות משהו. כלומר זה יכולת. שהוא שליט בכל אין מעכב על ידו, כי בכל זה היו המצרים מכחישים או מסתפקים. אם כן, האותות והמופתים הגדולים עדים נאמנים באמונת הבורא ובתורה כולה. וזו הסתכלות מאוד מעניינת, שחשבתי שזה בדיוק הנושא שהיה כדאי ללמד אותו פה היום, להתבונן בכל 10 המכות כבסיס לכל יסודות היהדות, ל-13 עיקרים ולכל הדברים המרכזיים בכל היהדות. הדבר האחרון שכנראה אולי נספיק לראות פה היום, זה את דבריו הפנטסטיים של המלבים. המלבים בפרק ז' אומר ככה, על הפסוק ויאמר השם אל משה, הוא נותן פה רק ככה סקירה. המכות נחלקו לשלושה סדרים, שלושה חלקים. יש 10 מכות, הן מחולקות לשלושה חלקים. הוא מסביר. כמו שאנחנו אומרים בהגדה, רבי יהודה היה נותן בהם סימנים, דצח, עדש, באחיו. נכון? אז זה 3 קבוצות. ומכה אחרונה שהיא מכת בכורות, היא מחוץ לסדרים. הוא מסביר למה? כי תכליתה הייתה שישלח את ישראל, ואז נתרצה לשלחם. אבל 9 הראשונות, לא הייתה תכליתם כדי לשלח את ישראל,
כי השם חיזק את ליבו שלא ירווה לשולחן, כמו שהוא אמר למשה מראש, כן? עכשיו הוא מסביר פה באופן מדהים, באופן יפהפה, את הדברים. הוא אומר ככה, מהי התכליתם של תשע המכות? מכת בכורות זה כדי שבסופו של דבר, באמת במכה הזאת, כשבאה מכת בכורות, פרעה אמר, קומו צאו מתוך עמי. אז המכה הזאת, התכלית שלה הייתה להוציא את עם ישראל בפועל ממצרים. מה הייתה תכליתם של תשע המכות הקודמות? אז הוא מסביר שהן מחולקות לשלוש קבוצות, והוא מסביר כאן כך. רק היה תכליתם של תשע המכות הראשונות, להודיע לכל העולם, להודיע. הודיע זה לשון הודעה שעניינה ידיעה. להודיע לכל העולם. כלומר, לא רק לפרעה ולא רק למצרים ולא רק לבני ישראל במצרים, אלא לכל העולם, לכל הדורות, לאורך כל ההיסטוריה. להודיע לכל העולם שיש אלוה ושהוא משגיח על העולם ושהוא בעל היכולת מעין כמוהו. ומכל סדר, מכל חלק, הוא אמר סדרים, חלקים, כל קבוצה, ומכל סדר באו שתי מכות בהתראה, והמכה השלישית הייתה בלא התראה. לא על כל המכות, קודם בא משה ואמר לפרעה, אם לא תוציא אותם אני אביא את המכה הזאת. זה היה, הסדר היה ככה, שדם צפרדיה הייתה התראה לפני זה, מכת הכינים לא היה התראה לפני זה. וככה במכות הבאות גם, כי זה היה שתיים עם התראה, אחת בלי התראה, שתיים עם התראה, אחת בלי התראה, שתיים עם התראה, אחת בלי התראה. אז הוא מסביר ככה, ומכל סדר באו שתי מכות בהתראה, והמכה השלישית הייתה בלא התראה. ובא הסדר הראשון, דם צפרדיה הכינים, דצח, כן? לברר מציאות השם, כמו שנאמר, בזאת תדע, בזאת תדע כי אני השם. אז עצם מציאות השם, אמרנו, פרעה כפר בשלושה דברים, המצרים כפרו בשלושה דברים, פרעה אמר בהתחלה אין בכלל דבר כזה, לא ידעתי את השם, כן? אז קודם כל אומר לו, בזאת תדע כי אני השם, ועל זה באו שתי מכות בהתראה, דם וצפרדיה, ואחר שחיזק את ליבו, באה מכת הכינים שלו בהתראה, כי לא היה עניינה לברר איזה עניין, שכבר מתברר מציאות השם על פי שניים עדים. יש כבר שתי מכות, זה על פי שניים עדים. אם כן, בשביל מה באה המכה השלישית? רק באה דרך עונש להכותו מכה של ביזיון על שהכביד את ליבו. ולכן לא התרה בו תחילה. וכן, שתי המכות הראשונות מהקבוצה השנייה, מן הסדר השני, באו בהתראה, ובאו לברר שהשם השגיח בארץ, כמו שנאמר במכת הערוב, למען תדע כי אני השם בקרב הארץ. אז מה זה בא עכשיו לומר? שתי המכות הבאות, זאת אומרת הקבוצה השנייה באה להראות שהשם משגיח. המכות הראשונות שיש בכלל מציאות שנקראת השם, המכות השניות זה למען תדע כי אני השם בקרב הארץ, כלומר שאני נמצא ומעורב במה שקורה ומשגיח על מה שקורה. ואחר שנתקיים זה על ידי שני עדים, שתי המכות הרביעית והחמישית, באה מכת השכין, המכה השישית, בלא התראה, כי לא באה לברר דבר רק להכותו מכת ביזיון דרך עונש. וכן שתי המכות מן הסדר השלישי, שזה הרבה והחושך, באו בהתראה, ובאו לברר שהוא בעל היכולת מעין כמוהו, כמו שנאמר במכת הברד, בעבור תדע כי אין כמוני בכל הארץ. ואחר שנתקיים, ברד והרבה, ברד והרבה, ואחר שנתקיים על פי שני עדים, שזה ברד והרבה, באה מכת החושך בלא התראה, כי לא באה רק דרך עונש שרשעים בחושך ידומו. ואחר שנתבררו שלושת העיקרים האלה, באה מכת בכורות לחופו, כלומר להכריח אותו, שישלח את העם. אז זה בעצם היה התכלית של שלושת הקבוצות האלה. האחת להוכיח את עצם מציאות האלוקים, שזה שלושת המכות הראשונות. הקבוצה האמצעית, שלושת המכות הבאות, זה ההשגחה. והקבוצה השלישית, שלושת המכות מ-7, 8, 9, באו להוכיח את יכולתו הבלתי מוגבלת, ומכת בכורות כדי שבפועל לשחרר את העם ממצרים. אני אסכם בפסוקים מן הנביאים והכתובים. פסוק אחד זה בישעיהו פרק מ"ג, הקדוש ברוך הוא מדבר על עם ישראל, פסוקים שמדברים על אחרית הימים. הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל כך, אתם עדי נאום השם, אתם העדים שלי. הקדוש ברוך הוא מסתתר, לא רואים אותו. הקדוש ברוך הוא לא חומר, הוא נמצא מעבר למציאות הפיזית. מה העדות שלו בתוך המציאות הפיזית? שהוא קיים והוא ברא את העולם ויש תכלית ויש השגחה, עם ישראל. אתם עדי, אתם העדים שלי. אתם עדי נאום השם ועבדי אשר בחרתי. למען תדעו, תדעו.
ותאמינו לי ותבינו כי אני ולפניי לא נוצר אל ואחריי לא יהיה אנוכי אנוכי השם ואין מבלעדיי מושיע. החלק האחרון זה כמה פסוקים בפרק ארוך מאוד בתהילים מתוכו נצטט רק כמה פסוקים. פרק עין ח'. בפרק עין ח' זה פשוט מחבר אותי לתחילת הדברים כאן, מה שאמרנו היום, פרשת בו. בו אל פרעה כאולמן תספר באוזני בנך ובן בנך. אז תראו את הפסוקים הראשונים של פרק עין ח' בתהילים. משכיל לאסף, האזינה עמי תורתי, הטו אוזניכם לאמרי פי. אפתחה במשל פי אביע חידות מיני קדם, אשר שמענו ונדעם, ואבותינו סיפרו לנו. לא נכחד מבניהם, לדור אחרון מספרים תהילות השם ועזוזו ונפלאותיו אשר עשה. עכשיו הפרק הזה מדבר על כל הסקירה ההיסטורית, והוא מזכיר את 10 מכות מצרים, והוא אומר, מדובר פה על העברת הדברים מדור לדור עד הדור האחרון, עוד פעם, אשר שמע, איך אנחנו יודעים? אשר שמענו ונדעם. אנחנו יודעים את זה, זה לא אמונה, זה ידיעה. אשר שמענו ונדעם, ואבותינו סיפרו לנו, לא נכחד מבניהם לדור אחרון, עד הדור האחרון, זה דור לדור לדור, דור לדור יביע עומר, מספרים תהילות השם ועזוזו ונפלאותיו אשר עשה. ויקם עדות ביעקב, ותורה שם בישראל. אנחנו העדים, אנחנו העדים, הפיזיים, אנחנו כבני אדם, אנחנו עדים. חוץ מעם ישראל, התורה נקראת, לוחות העדות, ספר העדות. יש את התורה ויש את עם ישראל. זה נקרא, ויקם עדות ביעקב, ותורה שם בישראל. אשר ציווה את אבותינו להודיעם לבניהם. ושיננתם לבניך ודיברת בם, צריך להעביר את זה מדור לדור. למען ידעו דור אחרון, שוב, לא יאמינו, ידעו. שימו לב, מה שחוזר על עצמו פה כל הזמן, זה התידע, תידע, תידע. כי זה מתייחס לכפירה הבסיסית שאותה ייצג פרעה, ואמר פרעה, לא ידעתי. מה לא ידעת? אז בסדר, אז עכשיו תדע. וכל העולם ידע, ולדורות, למען ידעו דור אחרון. בנים ייוולדו, הרי הם ייוולדו אחר כך. יקומו ויספרו לבניהם, וישימו באלוהים כסלם, ולא ישכחו מעלה אל ומצוותיו ישמור, ינצור. זה תחילת הפרק. הפרק הוא פרק ארוך, אני מדלג שוב לכמה פסוקים שעוסקים במכות מצרים, ובזה ממש נסיים. בהמשך הפרק, פסוק מ"ג. אשר שם במצרים אותותיו, ומופתיו בשדי צוען, ויהפוך לדם יאוריהם, ונוזליהם בל ישתיון. ישלח בהם ערוב ויוכלם, וצפרדע ותשחיתם, ויתן לחסיל יבולם, ויגיעם להרבה יהרוג, ויגיעם להרבה יהרוג בברד גפנם ושקמותם בחנמל, ויסגר לברד בעירם ומקניהם לרשפים, ישלח בם חרון אפו עברה וזעם וצרה, משלחת מלאכי רעים, יפלס נתיב לאפו, לא חסך ממוות נפשם וחייתם לדבר יסגיר, ויח כל בכור במצרים, ראשית עונים באוהלי חם. הוא מזכיר פה את מכות מצרים, הוא אומר, זה הדבר שאתם צריכים להעביר מדור לדור, אולמן תספר באוזני בנך ובן בנך, וידעתם כי אני השם. זאת אומרת, מה שאנחנו צריכים לסכם מכל העניין הזה, זה שעשר מכות מצרים הם הבסיס לידיעה. מדובר באירוע היסטורי, זה לא אירוע היסטורי שקרה. היה עם ישראל, שהיה עם של עבדים במצרים, שלא רצו לשחרר אותם. והקדוש ברוך הוא הכריח אותם על ידי זה שהוא הפגין את שליטתו בטבע. ומכאן מתבררים כל 13 יסודות האמונה. ואלה פחות או יותר הדברים שחשבתי שכדאי שכשאנחנו עוברים את הפרשה הזאת, או את הפרשיות האלה, שפרשת בו מסכמת בהם את 10 המכות, חשוב היה שנדע את הדברים האלה. אז אלה הדברים, ותודה לכם על ההקשבה.